כל אישה בגיל הפריון חווה תסמינים קדם וסתיים כלשהם. בדרך כלל מדובר על תסמינים מאוד קלים ואולי אפילו לא מורגשים. אבל לפעמים זה באמת לא קל, וחלק מהנשים סובלות מתסמינים לפני הווסת שהם מאוד משמעותיים, משפיעים מאוד על איכות חייהן וממש פוגעים בשגרה היומיומית. כאשר תסמינים כאלה מופיעים בצורה מחזורית שחוזרת על עצמה מדי מספר מחזורים, ובאמת כאלה שיכולים להשפיע ולשבש את איכות החיים, זה למעשה נקרא תסמונת קדם וסתית. יש המון תסמינים שהם למעשה חלק מתסמונת קדם וסתית. התסמינים בדרך כלל מופיעים מספר ימים לפני הווסת ונעלמים לאחר שהווסת מופיעה למעשה. התסמונת הזאת כוללת גם תסמינים נפשיים וגם תסמינים גופניים. כמו לדוגמה, עצבנות, שינויים במצבי רוח כמו דיכאון, עייפות, ויכולים להיות גם תסמינים גופניים, כמו לדוגמה, כאבי בטן, אקנה, תחושת מלאות, תחושת גודש בשדיים, לפעמים גם עצירות ולפעמים אפילו כאבי שרירים וכאבי מפרקים. אין לנו בדיקת מעבדה חד משמעית כדי להבחן את התסמונת הזאת, אבל מכיוון שאנחנו יודעים שהתסמינים חוזרים על עצם בצורה מחזורית, אנחנו הרבה פעמים ממליצים לאישה לנהל מעין יומן שבו היא מתארת את התסמינים שלה. ואם התסמינים הם באמת כאלה שמשבשים את החיים וכאלה שחוזרים על עצמם בצורה מחזורית, קרוב לוודאי שמדובר בתסמונת קדם וסתית. סיבה חד משמעית למה גורם לתסמונת קדם וסתית, אבל ישנן מספר תיאוריות שיכולות אולי להסביר את התסמונת עצמה. כנראה יש איזשהו מרכיב גנטי. ישנה גם תיאוריה הורמונלית שאולי יכולה להסביר את התסמונת, כמו לדוגמה ירידה בהורמון פרוגסטרון שיכולה לגרום לתסמונת. יכולה להיות גם תזונה לקויה אולי כגורם לתסמונת, לדוגמה חסר של ויטמין E, חסר של ויטמין B, וגם כנראה איזשהו מרכיב פסיכולוגי, מכיוון שאנחנו יודעים שנשים שיש להם נטייה לדיכאון, הן הרבה פעמים גם סובלות יותר מתסמונת קדם וסתית, וכנראה שיש איזשהו קשר בין הדברים. חשוב לי מאוד שנשים תבנה שמדובר פה בתסמונת אמיתית ולא משהו שקיים רק בראש שלהן. מדובר פה באמת בתסמונת שיש לה ביטויים גם נפשיים וגם גופניים, ובהחלט יש איך לסייע להן, ולכן חשוב להעלות את הנושא ולבוא לרופא, לפנות לרופא על מנת לקבל טיפול שיכול לשפר את איכות חייכן. ישנן מספר דרכי טיפול. ראשית כל, פעילות גופנית זה תמיד עוזר, היא מורידה את המתח הנפשי ומחזירה את האיזון ההורמונלי. גם תזונה, אפשר להקפיד לדוגמה בימים שלפני הווסת לאכול פחות דברים מלוכים שיכולים לגרום לצבירה של נוזלים, אולי להפחית כמות הקופאין שיכולה לגרום קצת לחרדה. כל הגלולות שקיימות בשוק, ויש לנו מגוון מאוד מאוד רחב של גלולות בשוק, טובות מאוד ואפקטיביות לטיפול בתסמונת קדם וסתית. כל הגלולות מכילות גם אסטרוגן וגם פרוגסטרון, והן עובדות למעשה על ידי כך שהן מונות ביוץ. יש אפילו גלולה אחת שרשומה על ידי משרד הבריאות כהתוויה לטיפול בתסמונת קדם וסתית, מכיוון שסוג הפרוגסטרון שהיא מכילה יש לו תכונות משתנות. והעובדה הזאת היא טובה לנשים עם תסמונת קדם וסתית, מכיוון שהיא יכולה להפחית את תחושת המלאות והגודש שהן חשות בימים שלפני הווסת. נשים שלוקחות גלולות למניעת הריון מדווחות שבשימוש לאורך זמן באמת יש להם הקלה על התסמינים של תסמונת קדם וסתית.